שלוש, הילדים עושים בעצמם, שני נרות מהניסוי הראשון והשני, גפורים מהניסוי הראשון והשני, מתחילים. לוקחים את הנר הראשון, ומוציאים אותו מהבסיס האלומיניום שלו. יופי. ומפרקים את הפתיל. מושכים אותו פשוט מלמטה. מעמידים אותו ליד הנר שנשאר כרגיל, וצריכים שני אנשים להדליק בבת אחת את שני הנרות. בבת אחת? אחרת אנחנו צריכים להשוות זמנים. אוקיי, אז זה הגפור שלי. ומהר מהר להדליק. ושלוש, ארבע, ו... בואו נראה עכשיו. נראה מי נחבא יותר מהר. וזה יענה לשאלה מי דליק יותר. שזה יהיה זה שיחבא מהר יותר, כי הוא כבר פשוט נשרף לגמרי. הפתיל הרבה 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 יותר דליק מהשעבה. הוא נשרף מאוד מאוד מהר. שעבה לעומת זאת נשרפת לאט, שזה מה שאנחנו דווקא רוצים בנר, שהוא לא יהיה דליק מדי, אחרת הוא ייגמר מהר מדי. עוד כמה שניות נראה שכל הפתיל פשוט יחבא. הוא כבר כמעט נטול חומר דליק. הנה, זה קורה עוד שנייה. ולכן אנחנו יודעים שהוא דליק בהרבה מהשעבה.